אמריקה, זה הרי. הוא לא אמר, לא אמא שלי. חיים זה הרי. והוא גם לא בפקולטה שלך, אני חושב. לא, לא, לא. אני רק אמרתי ששכנת. הבן שלו למד אצלכם. זה גם כן, גבריאל את הרי. לא בטוח שהוא הגיע אלינו לפקולטה, אלא... בטח לא, ו... אני 22 שנה שם. אני לא מעניין. כן. תראות מה זה שוב. יש כאלה שהם אפילו 40 שנה. כן? הגיעו בגיל 20, והיום הם לקראת פנסיה. אתה אומר 40 שנה. אתה מרוצה בסך הכל?